רואים את זה. זה תקציבים מיליון מיליון. פשוט לא גז. זה ענק בשבילה, זה חתיכת ארוחה. כן, אבל היה לך קשה עם זה. אנחנו עדיין לא יודעים אם לא הרגנו אחר. לא. אוברפידים. לא, זה ארוך. לא, זה היה מת. תורה, את נתת לה לשלוח זברות למאורה. תמשכי, אל תתני לה קבל כזה כארוך. אבל היא לא נתפסת. אני אמצא את זה, תשאיר את זה ככה איתה מאוד. Thank you.
Thank you.